נעלה, היא קוראת לי דמבלה, לא יודעת מה היא רוצה ובשבילי זה מעולה. תבחרי כרטיס טיסה, וואלה זה לא משנה, העיקר מפה ניסה, יש לך קצב מעולה. חנה חנה חנה, חם לי קר לך, אוויר שחור על סוס לבן, תגידי מה אכפת לך. היא שותה בצ'ייסר, אני רק תה עם ננה, ואיך שהיא קלטה את זה קיבלה את הג'ננה. חנה להתבלבלה, כל העיר כבר שאלה, למה עצובה לה ככה חנה? אז מה קרה חנה? מה קרה חנה? לא קרה כלום, קרה חנה. אז כמה אתה אוהב אותי? 1 עד 6. 7. אתה לא תערבב אותי בשין גוף